נראה לי שמה שאנחנו לוקחים מכל הסיפור הזה, שמותר לחשוב עצמאית, מותר לחשוב שעסקה שמחזירה רק חלק קטן מהחטופים ומסכנת את השאר היא עסקה לא טובה מבלי אה, להיחשב לביביסט עיוור. ומותר לחשוב שצריך לעזוב את ציר פילדלפי לחודש וחצי כדי להחזיר מעזה אנשים בחיים מבלי להיחשב קפלניסט. מותר לחשוב, ומותר לחשוב. שהממשלה לא מנהלת את המלחמה הזאת כמו שצריך, מבלי להיחשב לבוגד. אני חושב ככה. לא, זה לא מתנהל טוב. המצויית בישראל היא הכי מורכבת בעולם. אז כל אחד מאיתנו חייב לאמץ קצת צניעות ולהבין שלא כל הצדק נמצא אצלו בכיס. אין אמת אחת, אבל יש עם אחד. ולא צריך להכריח אף אחד לבחור צד ביחד, ואנחנו נחיה יחד או נמות לחוד. ראינו את זה בלייב בשבעה באוקטובר. אסור להיזכר בתשעה באב, רק בתשעה באב. מותר לחשוב אחרת.